קוראים לי מוחמד עוואד, אני בן 20, אני מעיר תמרה בצפון, סטודנט שנה א' באוניברסיטת חיפה למדעי המדינה וספרות עברית. אני שנה ראשונה במהפך, ואני נכנסתי לפה עם אמונה לממש את הפוטנציאל שלי. אני פה בשביל להגיד שאני מאמין בשותפות בין ערבים ויהודים. אני מאמין שיש מחויבות כלפי כל אחד מאיתנו לדעת איך לחיות היום ולסדר ולנהל את החיים במדינה, למרות כל המצב הקיים. כל יום שאני קם בבוקר, אני קם עם אמונה שעם כל הצערות וכל הדברים הלא טובים בעולם, כל הדברים הרעים שקורים מסביבי, אני קם עם הרגשה טובה, כי פשוט יש לי את האמונה שיש אנשים שמאמינים בי, שתומכים בי, שמאמינים שאני יכול להגיע רחוק ולהשיג את כל מה שאני רוצה. מפריע לי את היום את כל עניין הסטירוטיפים הנמצא במדינה שלנו לצערי, את כל העניין של ההכללה, את כל העניין של חוסר השוויון, אי ההיגיון בכל מה שמתרחש מסביבי. אני נולדתי פה ואני אשאר פה ואני אחיה פה לעד ולעתיד. וחשוב לי להגיד שכל העניין הזה של יש לך מדינות ערב מסביב וזה, אז זה לא מעניין אותי, כי גם מבחינתי פה זה מדינת ערב בשבילי.